אהלן חבר'ה, שוב עוז קורן, חופשה מספר 28, והפעם החופשה קצת התארכה, לא תלוי בי, כאלם קצת התפקששה להם איזושהי טיסה, אז כרגע אני באמסטרדם, ועצרתי פה ללילה, שיקנו אותי במלון שנקרא קורטיארד של מריוט, ובואו תראו איך פינקו ככה אקסטרה בשביל הלילה הנוסף הזה, אז בואו נסתכל מה הולך כאן. זה מה שנקרא חדר דלאקס, ודי כיף, זה די יפה. אני כמובן במסעותיי מסביב לעולם, תודות ל-World Ventures, ואומנם אני לבד פה, אני לא אשתמש בשתי המיטות, אבל עדיין איזה חדר יפהפה, זה מה שנקרא חדר דלאקס. וחברים, נתראה עוד מעט בישראל, להתראות, ביי ביי.